נוסטלגיה. שבת שלום לחוקר המוזיקה והעיתונאי דודי פטימר. שבת שלום חברים, בסדר, איך אתם? אהלן, אנחנו פה, קובי פה ויוסי איסמן פה, קובי לוריה. אהלן, אהלן. אנחנו קצת עכשיו קמים משיבה של ליטל ריצ'רד. ליטל ריצ'רד. תגיד, כן, דודי. כן, רוק אנד רול. דודי, כן. אני לא מכיר אותו בכלל. בכלל, לא מתבייש, קובי עושה לי, מה, נו, כן, בכלל. תן לי בבקשה תקציר, לי ואולי יש עוד איזה אחד או שניים ככה שלא מכיר. כן, אז קודם כל בוא נציין שאני כבר שמעתי מעוד מישהו שאמר לי שהוא לא מכיר אותו, אבל כן את השירים שלו, כי השירים שלו היו אולי יותר מפורסמים מהאומן עצמו. נהדר. טוטי פרוטי, לונג טול סאלי, שירים שאסקימו לימון, מי שצפה באסקימו לימון מכיר, או באמריקן גרפיטי וכל זה. אז ליטל ריצ'רד היה למעשה אחד מחוכבי הרוק אנד רול הראשונים. באיזו תקופה? באמצע שנות ה-50. אז איך אני אכיר? מדובר, אני אגיד לך איך אתה מכיר. הוא ילד, הוא ילד. אוקיי, אוקיי. לא, כי תבין, השירים של ריצ'רד הקטן השפיעו על כל האומנים, מאלוויס פרסלי וביל היילי ועד הרולינג סטונס והביטלס ויוטו וקווין וכולם. על הכיפק. אז ליטל ריצ'רד למעשה היה בתקופה שאז הייתה גזענות רבה. הוא אמן שחור, ועם זאת הוא הצליח לחדור לתוך המיינסטרים, לתוך הקולנוע, לתוך הטלוויזיה, עם להיטים שבאמת הניחו את אבן היסוד של הרוק, בין אם זה, כמו שציינתי, גוד גולי מסמולי, לוסיל, טוטי פרוטי, לונג טול סאלי, שירים שבאמת באמת אפיינו את הלך הרוח של התקופה, שזה שחרור. פורענות, כמו שנקרא, זה רע פורענות, ומרדנות. הוא היה גם דמות צבעונית, הוא היה דומיני, שימו לב, דומיני בשנות ה-50, שזה משהו שאז לא ידעו מה זה בכלל. והוא היה בא עם נאצ נאצים עוד לפני שצביק הפיק בכלל ידע מה זה נאצ נאצים ואיפור ודברים. הוא הביא את השואו הזה שלא לא היה ידוע אז בעולם הפופ, בעולם הרוק. אחרי זה גם אומנים כמו דיוויד בוי ופרינס וכאלה התלבשו בהשראת אלוויס הלך הרבה בעקבותיו, רק שהוא היה לבן. נכון מאוד. אז אלוויס היה למעשה פתרון, כי סם פיליפס, שהיה הבעלים של חברת סן רקורד, זאת חברת תקליטים אמריקאית ש ירחה את כל אומני הרוק אנד רול של אז, ג'וני קש וקארל פרקינס, אז הוא חיפש אומן לבן, אבל עם קול שחור. ואלוויס הגיע גם מהז'אנר של מוזיקת הדת שהייתה בזמנו, עם הגספל. תראה, הוא אז הקטע של ליטל ריצ'רד, ליטל ריצ'רד הוא התחיל מהמוזיקה של הכנסייה, והוא נצרק מהכנסייה כי הוא ניגן רוק אנד רול שם. אבל אחרי זה נהיה קומר. הוא ראה איזו, הייתה לו איזו הערה רוחנית, והוא נהיה קומר, אחרי כמה שנים הוא לא שר, לא כלום. חזר בתשובה, מה שנקרא. מה? די חזר בתשובה. קומר דומיני. כן, חזר בתשובה, אבל אחרי זה חזר לזרות הרוק אנד רול, זה לא יעזור. אוקיי. בעצם הוא בין הממציאים של הרוק אנד רול, אפשר להגיע, הביטלס הושפעו ממנו, ההופעה שלו הייתה אדירה. נכון, הייתה תקופה של חלוצים, זה הוא, זה צ'אק ברי, פץ דומינו, ג'רי לי לואיס, קארל פרקינס, ואלה כל הגוורדיה הזאת, אני מדבר על לפני אלוויס קצת. כל הג'אמה. כן, הם בעצם הביאו את כל המוזיקה הזאת שלמעשה אנחנו שומעים עד היום את ההשפעות שלה במובן כזה או אחר. כן. מעניין, מעניין. והוא הלך לעולמו עכשיו בגיל 87, הוא הופיע עד לפני שנה בערך. עד לפני שנה הוא הופיע עדיין? כן, כן, תראה, ג'רי לי לואיס עדיין מופיע, והוא בן 80 ו... מדהים, היה לו איזה משהו דואטי כזה, או שרק תמיד הוא שר סינגלים לבד עם עצמו, כאילו... תראה, הם עשו הרבה דואטים בתקופה, היא כל האומני רוק, צ'אבי צ'קר עם ליטל ריצ'רד, ליטל ריצ'רד עם האבנים, והיו זה, אבל לרוב הוא היה סוליסט, זו התקופה ההיא של הסוליסטים. ראיתי אותו ביוטיוב, שמע, זה משהו שכבר לא קיים, כאילו... האנרגיה. הזן הזה, כאילו, של המוזיקה, כאילו, אנשים שזה היה שורשי, בוסרי, חדש, מרענן. פורצי דרך. ואני חושב שזה גם הסאוס, זה התמצית, שממנה אחר כך עשו הרבה דברים, לא רק את הרוק אנד רול.
הוא השפיע על הרבה הרבה סוגים של מוזיקה. נכון מאוד, זה היה למעשה הבסיס, הרוץ, מה שנקרא שורשים. היה פה מרדנות, כי עד אז באמת שרו יפה ונחמד, וסינטרה ופרד אסטר, והכל היה מסודר כזה, ופתאום בא אחד ועוקר הרים, מה שנקרא. תגיד, דודי. אני אגיד לך, יש איזה סיפור בקשר למה שאמרת, שריצ'רד הוציא ב-1955 את טוטי פרוטי, שזה שיר שמדבר על מיניות וכל זה, אז למעשה לא השמיעו אותו ברדיו, אבל את מי השמיעו? את פט בון, אתם זוכרים את פט בון? בטח. פידי גונזלס וזה, אז הוא שואל את אותו שיר, וליטל ריצ'רד יתעצבן, למה את פט בון משמיעים עם השיר שלו ואותו לא, בגלל שהוא היה שחור. בגלל טוטי פרוטי, העיפו אותי מהמקלה של בית ספר בילו, רביץ המפורסם, כי הילדים שערו ואני בהפסקה הייתי שער לכולם, הייתי בכיתה ג' טוטי פרוטי או מלוטי, ורביץ שמע והוא אמר לך מפה, לך הביתה. תגיד, חוץ מקובי הוא השפיע על עוד איזה אומנים פה בארץ? תראה, הוא השפיע על הרבה אומנים, גרי אקשטיין למשל, אבי טולדנו כתב שהוא הושפע ממנו מאוד, מרגול, אני שמעתי שגם מרגול מאוד הושפע ממנו. כן, מרגול הושפעה גם מג'יימס בראון, והתחילה מהסול. יותר מג'יימס בראון, כן. כן, עם ריטה פרנקלין כאלה. כן, הרבה, הרבה, כל הלהקות קצב של אז, כל האומנים האלה של האריות, ווזי פוקס וכל זה, הם הושפעו מהמוזיקה של הרוק'נ'רול הזה. אבל אתה יודע מה יפה בכל הסיפור, דודי? שהוא התחיל בתקופה שהייתה גזענות, שהיה, היא הייתה ממש קשה, כאילו. היה אסור, היה כתוב אין כניסה לשחורים ולכלבים בבתי קפה, מסעדות ולהומואים גם. לא, את המילה הומואים לא כתבו, לא אמרו, אבל דומינית זה גם היה משהו רציני. אז אני אומר, מה שיפה זה שהמוזיקה הזאת השתנתה, עברה מהעולם, האנשים האלה עברו מהעולם, והגזענות, תראה איזה יופי, נשארה. השתנתה, אבל כן, בדם, הגזענות היא שמה מסכה של קורונה כדי שלא ישימו לב. כן, כן. המחלה של העולם. אתה רומז פה על חרדים וחילונים או קצת יותר? לא, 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 הכל, שחורים, לבנים, הכל, הכל. צודק, מסכים איתך. אנחנו עולם כזה שאוהב לפרגן אחד לשני. תכף נגיע לשיחה הזאת. דודי, על הכיפק, תודה רבה. בשמחות, ביי, שבת שלום. ביי, ביי, ביי. שבת שלום, ביי, ביי.